בואו נעשה, אוקיי, פרפר אמור להיות לי כאן. יש לנו פה פרפר, ביצה, אמור להיות לי, שנייה נחפש. טוב, אז מצאתי, וסליחה על הרס לאחותי בטלפון. אמור להיות לי פה שלט גיימינג. כאילו, יד שעושה ככה. אמור להיות לי גם. זה בבון, זה קוף, אני לא יודעת מה זה. יש לי כאן. שנייה נהפוך את זה שיהיה יותר ברור. אוקיי, כאן אין לי, ודובי. יש לי את זה. 3 כחולים. 1, 2, 3. 4 צהובים. 1, 2, 3, 4. 1 ורוד. יש לנו כאן, ועכשיו זהו. פליז תעשי. עשיתי. זהו. ביי.